חיים אברהם, שלום. היה איש בירושלים, קראו אותו אברהם. אברהם סורמלו. היה בן אדם למעלה משכמו. באמת, כמו שאומרים, השתבח שמו. צדיק היה. היה בן אדם צדיק. הלך המסכן, הלך. לפני כמה שנים עזב אותנו בפתאומיות, והלך. שיהיה בריא. אהב את ירושלים, אברהם. אהב מאוד. הוא אהב את ירושלים הרבה לפני שירושלים הייתה חוק. תשאלו כל מדרכה בירושלים, תדע לספר לכם עליו ניסים ונפלאות על אברהם. בכלל, אהב את הארץ. אהב בכל נפשו ומאודו. אהב את תל אביב. אהב רק על תל אביב, הוא היה אומר שזאת עיר שבנו אותה בינתיים עד שיבנו את העיר. אהב את חיפה. פעם גם סיפר לנו אפילו שהוא נסע לשם פעמיים, אבל היה סגור. ימים רבים חלפו, אברהם עברו כבר בעינה, מאז אותו היום שבו קראו לאחר לשם. במרתפי חיירות הזוכרים אברהם, כי איך אפשר לשכוח איש במוח הבן אדם. אם זו אליי נכחה מותי מקבעת על הצד, אם פסקוקים חמים שנשארו עוד משבת, תמיד מוקף בין ידידים אף פעם לא לבד. שוטר מכל הבעלה ומכל הבעליה, שוטר מכל הבעלה ומכל הבעליה. אברהם אברהם, אנחנו בו בינתיים, אתה כבר שם מכל הצדיקים כולם. די כוסית ביד אתה בינתיים, עושה שולחן עם הקדושים על איזו ננתנה, ומספר להם על ארץ ישראל הנבונה. היה הולך תמיד אברהם, היה הולך עם כיסים מלאים שקדים, ואם היה כמו מרכזייה של סיפורים, אברהם, באמת שק מלא סיפורים היה לו. פעם סיפר לנו על פרופסור אחד בירושלים, צ'רצ'סקי, שהלך מהאוניברסיטה, הלך לברר, לעשות מחקר במדבר, בנגב, נסה לברר איך הבדואים משקים את השדות של האוניברסיטה. הגיע, נסע, הגיע לנגב. ראה מרחוב גבעה, ראה בדואי, בא אצלו, אמר לו, אני פרופסור צ'רצ'סקי מהאוניברסיטה בירושלים, באתי לעשות מחקר, רציתי לשאול איך אתם משקים את השדות. אז הבדואי אומר לו, אין בעיה, אתה רואה שם יש באר, על יד הבאר יש חמור, החמור מסתובב עם חבל, מעלה את הכלי, עדי המים משפחים בתוך תעלות, וזה משקיע את השדות. אז הפרופסור אומר לבדואי, כן, אבל החמור שם ואתה פה. איך אתה יכול מפה לדעת אם החמור שם עומד? אז אומר לו הבדואי, זה פשוט מאוד, אנחנו שמנו לחמור בצוואר פעמונים כאלה, שרשרת. וכל כשהוא, אני שומע מפה, כשהוא הולך, זה מצלצל, דגדן, ואני שומע. אז הפרופסור אומר לו, כן, אבל החמור יכול לעמוד במקום אחד ולעשות ככה עם הראש, ולא לזוז. אז אמר לו הבדואי, אם הוא היה כזה חכם כמוך, היה פרופסור באוניברסיטה. איך ידעת, איך ורגע של איתור, לשלוק
כמו קוסם סיפור ישר מן השרבון. ואותו טיפלת טוב בפרוט ושל פירפול, ואנו כל מילה שתינו כמו משקה צהלול. ובלילות ובלילות בצמאון האדיר שתינו עד שהשחור נהיה בהיר בהיר. ובין הערת השקדים היין והשיר אותה אהבנו לאהוב, אהבנו להכיר. אותה אהבנו לאהוב, אהבנו להכיר. אברהם, אברהם, אנחנו בו בינתיים, אתה כבר שם עם כל הצדיקים כולם. אין כוסית ביד אתה בינתיים, עושה שולחן עם הקדושים על איזו עננה טענה, ומספר להם על ארץ ישראל הנכונה. כן, אברהם, גם בבקבוקים ריקים שהשארת בירושלים, רק אני והפקקים יודעים. היית אצלי בחלום, אברהם, לפני איזה שלושה שבועות, פעם היית מבקר הרבה יותר, באמת. היית בא אולי איזה שלוש, ארבע פעמים בשבוע. מה קרה? היה יפה הסיפור שסיפרת לי, אברהם. היה יפה, סיפור מהחיים, באמת. סיפר לי אברהם, שהלו בין גן עדן לגיהנום יש קיר. זה הלו גם דבר ידוע, כל מי שהיה שם בחזרת ספר יודע את זה. יש קיר שכל אחד ידע את מקומו. אבל במשך השנים, בכלל הסוהמה והתינופת והלכלוך והרעש והמולה שיש בגיהנום, הקיר הזה נהיו בו סדקים סדקים, חלולים חלולים, וכל הריחות והזפת והשן התחילו לעבור מהגיהנום לגן עדן. והלא בגן עדן מי יושב? העדינים, רק העדינים. והם לא סובלים ריחות רעים, אז הם תכף ומיד כתבו מכתב חריף לוועד עובדי הגיהנום ודרשו לתקן את הקיר במהירות. אלה מהגיהנום ענו לגן עדן ואמרו, תראו, לנו הלכלוך והזוהמה זה לא מפריע, כי אנחנו רגילים לחיות בתוך לכלוך וזוהמה. אתם רוצים, תתקנו אתם. אמרו אלה מגן עדן, לא, אתם תתקנו. אמרו, אתם תתקנו, אתם תתקנו, אתם תתקנו, עשו משפט. עשו משפט, הגיהנום זכה. למה? כל עורכי הדין הטובים היו שם. לא השתנית שם למעלה במערום, אתה ממשיך אברהם לשתות מן האדום אדום. וכל המלאכים בגן בלילה וביום יושבים לשתות איתך אברהם, עושים לך מקום. אז היא יוצא לבוא לגוש שם את ההנהלה, עשה לנו טובה אברהם, טובה אחת קטנה, ספר להם על מנצח. עד כאן השעה הראשונה של תוכנית היחיד, אני וסימון ומויז הקטן, שאנו שווים ומשדרים לזכרו של יוסי בנאי. שעתו השנייה של המופע תשודר מיד לאחר חדשות השעה 10. אברהם, אברהם, אנחנו בו בינתיים, אתה כבר שם עם כל הצדיקים כולם. די כוסית ביד אתה בינתיים, עושה שולחן עם הקדושים על איזו עננה טענה.